in one small Israeli outpost. פסיכו, מה אתה היית עושה אם אני הייתי אומר לך שאני מתרומם? Things aren't always... הרי אתה יפה כמו בחורה, ברור שאינו מזהמים אותך. What they seem to be. אני מחפשת היום משהו אחר. מישהו גברי, אבל גם עדין. שחבק אותי ולטף אותי וינשק אותי בכל הגוף. כן, אבל בסוף הוא תוקע אותך, לא? יוסי, זה הולך להיות מערב חם וזה לא יהיה קל. And Jagger. זה אונס המפקד. In a film by Eitan Fox. טוב, ג'אגר, אתם קרובים, נכון? מה זאת אומרת קרובים? Come share with me all your deepest secrets. פשוט אתה חבר שלו ואני... Together you and me making love so simple. חשבתי להזמין. אולי. אל תעלב. אבל הוא לא כמו כל הגברים. הוא אחר. יוסי וג'אגר. Love should never be a secret.